כמו שאמרתי לך קודם, אושרי, תודה, אני אקח את זה בתור מחמאה. אחרי הכל באמת צריך פסיכולוג טוב למקרים קשים. בואו נעבור לאופציות, עוד פעם, אתה קוטע אותי בלי הפסקה, אושרי. מצטער דוקטור. בסדר. פעם אחרונה. אוקיי. עכשיו דיברנו על אופציה א', שיטה. אושרי, תתרכז בי בבקשה. אופציה ב' היא בעצם להישאר בבית אוקיי. ולהירקב, במילים יפות. זה להירקב בבית דוקטור? זה להיות בבית ולא לצאת. שלא ידעו שאני חי. ואם מצלצל לי לענות? לא. תשאיר את זה לאמא שלך, בסדר? טוב. אופציה ג' שאני באמת מאוד דוגל בה זה... עכשיו ככה, חשבת על התאבדות? התאבדות? התאבדות. התאבדות? התאבדות. התאבדות? כן. לא. עוד לא. אז אולי הגיע הזמן שתתחיל לחשוב על זה. זה מאוד פופולרי בימינו, אושרי. אל תחשוב שזה כזה דבר יוצא דופן. הרבה אנשים עושים את זה. אנשים במצב הרבה יותר טוב ממך למשל. מתאבדים? כן. קח כדוגמה מישהו שקטוע רגליים, קטוע ידיים, עיוור, מישהו שאין לו אהבה. בכל זאת המצב שלו יהיה יותר טוב משלך. אני חושב שאני אלך על האופציה הזאת דוקטור ונסיים פה. אני גם... טוב מאוד. אתה שמח? אתה דוקטור טוב אתה. אני שמח. אחרי שאני אתאבד אני אשלח לך מכתב. מצוין. אני אצלצל לך אחרי שאני אתאבד? אני שמח לשמוע. אושרי, הזמן שלנו חורג בדקה. כן, גם אני חייב ללכת, דוקטור. ובכן, אמר אושרי, 100 שקל זה הפגישה שלנו. אושרי, איך אתה בדיוק שוקל להתאבד? האמת, עוד לא חשבתי על זה דוקטור, אני חושב שאני אקפוץ לכביש בדיוק כשבא האוטו. אושרי, אל תעשה טעות כזאת. זה טעות? כן, אושרי. דוקטור, אני חייב ללכת. אושרי, אני רק אשכן מילה אחת. אני גם לחוץ על זה, נראה לי זה רעיון טוב, אני אעשה את זה עכשיו. הפגישה היא 100 שקלים. תודה. עכשיו, בקשר להתאבדות, אם אתה עכשיו תקפוץ לאוטו, אתה תהרוס את האוטו? לא חייב לפגוע באוטו של מישהו? זה חבל דוקטור לפגוע באוטו של מישהו, אבל אני צריך גם ללכת כי יש לי פיפי. אז ב-50 שקלים אני אמכור לך ציאניד, ועם הציאניד הזה שתי טיפות ואתה מתאבד. אבל, אם אתה אומנם תשתה, יהיה לך כל כך כואב בבטן יומיים לפני שזה יקרה. אז בשביל זה ב-20 שקלים אני אמכור לך משכך כאבים. דוקטור, אני שם לך את הכסף כי אני באמת חסר להשתין, ואני הולך דוקטור. תודה, אתה דוקטור טוב אתה, נזכור את זה דוקטור. אתה דוקטור טוב. קר שיש את הכסף סוף סוף.